המלחמה בגבול הצפון נמשכת כל העת. גם הערב ירי הטילים והפצמרים לעבר יישובי הגבול לא פסקו. למרבה המזל, הנפילות במנרה ובשלומי היו בשטחים פתוחים, לא נגרם נזק ואיש לא נפגע. צהל השיב בירי ארטילרי לעבר מקורות הירי בדרום לבנון. במהלך סוף השבוע תקף צהל יעדים של החיזבאללה לאחר חילופי האש הקשים ביום שישי. חיזבאללה שיגר עשרות פצמרים בטילי נונטט לעבר יישובי הגבול ומוצבי צהל. מהירי נהרג לוחם צהל סמל עמית הוד זיו זכרו לברכה. לוחם נוסף נפצע קשה, הוא פונה לבית החולים רמב״ם בחיפה. בדרום לבנון הופץ תיעוד של תקיפת צהל. רשת אלמנר המזוהה עם החיזבאללה דיווחה שצוות שלה שרד את התקיפה. למרות הטענות בלבנון, אין שום הוכחה שהתקיפה כוונה לצוות. בכיר בחיזבאללה מתראיין לערוץ ומספר כיצד רצו לפתוח במלחמה כוללת. פלמה נחסלת, צהלנה לאחוון בגזה, אנטו שו תסווקום שליבין עמל. הלא, בימה אנון הנה בלשו, فاذا نحن فقدنا عنصر المباغته يعني لو مبلشين مع بعض يمكن كنا نحن وياهم عندنا عنصر المباغته سالنا هل لو قمنا بهذا الامر سيقف الهجوم على غزه قالوا لا החיזבאללה אינו מתכוון להפסיק לשגר טילים וכתב"מים לעבר ישראל. נהפוך הוא, בכוונתו להגביר את הירי. היישובים בגבול הצפון ריקים מאדם, ובכל פעם שיש ירי טילים נגרם נזק. בקיבוץ מנרה מחצית הבתים נפגעו, ובמטולה למעלה מ-100 בתים ניזוקו מפגיעות ישירות או הדף. יש לנו 7 בתים שנפגעו ממש בצורה מאוד מאוד רצינית, ושאר הבתים, אתה יודע, עדף של, שאני אומר, לא כל כך רציני, אז כל החלונות התנפצו, וכל המשקופים עפו מהעדף, והדלתות עפו, וכל מה שיש בבית שהוא לא מקובע נופל לרצפה ונשבר. זה חלק ממה שקורה פה. צריך לזכור, גם אנחנו כחלק מהעבודה של המועצה, כל בית שנפגע פה, אני באופן אישי מגיע לבית, מצלם את הבית, מדבר עם התושב שביתו נפגע. במערכת הביטחון אומרים, מה שהיה בגבול הצפוני הוא לא שיהיה. כשאנחנו הגענו לכאן, אז הוא היה כמעט על קו הגדר, המון זיהויים לאורך קו המגע. יש שטחים פתוחים בשיחים, במחילות, בפירים, ביציאות של פירים. היום כמעט ולא תמצא כאלה. למעלה מ-60,000 מתושבי הצפון שפונו מבתיהם אינם מוכנים לחזור. הם אומרים, לא נוכל לחיות בבתינו כל עוד מדי יום נמשכים עשרות השיגורים לעבר המוצבים והיישובים. לא נחיה במינימום ביטחון, וכשכוח רדואן על הגדרות.